שמי הילה צ'ולסקי ואני אומנית. אני יוצרת ציורים שחלקם הם ציורים אנרגטיים, ציורים עם אנרגיה חיובית. חשוב שישפיעו עלינו דברים טובים כמו אהבה, שמחה, שלווה, רוגע. כבת להורים, שני הורים ניצולי שואה, אני מאוד מחוברת לארץ ישראל, אני מאוד אוהבת את הארץ. אני מאוד שמחה שמזלי התמזל לי ונולדתי בארץ ולא עברתי את כל הזוועה שהם עברו. יחד עם זה הם הכניסו בחיי הרבה ממה שהם חוו בדרך של דממה, בדרך שהם לא סיפרו. חלק מהציורים הם ציורים שמושפעים ובעזרת תמונות של המשפחה שלי שנספתה בשואה. ברבות הימים כשאמי הלכה לעולמה גיליתי קופסה של תמונות שהתחלתי לחקור ולראות מי שייך למשפחה שלי וכיצד הוא מתחבר אליי. ושילבתי אותו, ואני עדיין משלבת אותו ביצירות שלי. אני מאוד נרגשת שניתנה לי הזכות הזו להכניס את התמונות של הסבתא שלי שלא הכרתי מעולם, סבא שלי, סבתא רבא שלי, וכל הדודים שלי והדודות שלי שנספו ולא היה לי שום דרך להכיר אותם. התחלתי להכיר אותם דרך הציורים שלי. דרך התחריטים הצילומיים שאני עושה, דרך ציורי השמן שאני עושה, התחלתי להכיר אותם ולהתחבר לעבר שלי. אני מאמינה שכל אדם צריך להתחבר לעבר שלו כדי שיוכל ליצור את העתיד שלו. אחד הדברים שריגשו אותי מאוד זה שהייתי ילדה, אבא שלי הביא ציור של מרק שאגאל שעשה לכבודו, והוא הקדיש את הציור הזה בשבילי. הוא כתב את זה ביידיש פאר הילה, עבור הילה, והציור הזה נתן לי השראה ואנרגיות להתמיד בציור, למרות שכשהייתי ילדה, הוריי לא רצו שאני אעסוק באומנות, הם חשבו שמי שעוסק באומנות לא יהיה לו ממה לחיות ואיך להתפרנס. אומן נוסף שהשפיע עליי מאוד זה פיקאסו. בעיקר אהבתי ואני מחוברת מאוד לתחריטים שלו, לדברים הראשוניים שלו, לקו הרישומי. אני מאוד מחוברת לדרך שהוא בא, הביע את הרגשות שלו ביצירה שלו. לפעמים הציורים שלו הם לא נעימים, הם כואבים, הם עצובים. ציור כזה אני אוהבת להתבונן בו, אני לא הייתי שמה אותו אצלי בסלון או ממליצה לשים אותו בבית שגרים בו, אבל להתבונן בו ולראות את עוצמת הרגשות שלו. את עוצמת הרגשות הזו אני מביעה גם בתחריטים שלי, גם בציורי שמן, גם בציורים המשולבים עם טכניקות מעורבות, שלהביע את הרגש, להביע את מה שיש לנו בפנים בדרך ציורית, בדרך ללא מילים, בדרך אוניברסלית. ישראלית ויהודייה שמאוד השפיעה עליי, זה הציירת אנה טיחו. התחריטים שלה הם דברים מאוד רגישים, מאוד עדינים. היא ציירה את ירושלים, את הנופים של ירושלים, את הטבע בראשוניותו, בשורשיותו. ככה גם אני אוהבת לצייר בצורה ראשונית, בלי הרבה מסכות, בלי הרבה חיפויים. אני מאוד אוהבת לצייר את השדות האלה, ראייה ממעוף ציפור, כי מעוף ציפור זה ראייה חופשית, משוחררת של הטבע, ראייה מכל הזוויות, וכל הזוויות הן זוויות טובות ונכונות. כאישה אומנית, יש רובד נוסף לאומנות שלי בניגוד לאומנות הגברית. אני מרגישה שנשים רוצות להגשים ייעוד ראשוני שלהם, להיות אימא. אני חושבת שמשפחה זה דבר מאוד חשוב, זה משהו שמחבר אותנו לכאן ועכשיו. אני מאוד מחוברת לגיל, לבעל שלי, לארבעת הילדים המקסימים שלי,
שהם המשכיות של מה שאני עושה פה, הם החזון של מדינת ישראל, ההמשך של מה שיהיה פה במדינת ישראל ויצמח. אני מרגישה שהייעוד שלי להנציח את המשפחה שנספתה בשואה בדרך חיובית, בדרך של שמחה, כי למרות השואה ולמרות כל מה שקרה, הקמנו פה מדינה מלאה טבע, שמחה, חיות. עם התחריטים שאני עושה, זה חיבור לאדמה, לשורשיות, לחומריות, דרך הצריבות, דרך החריטות, דרך הדברים האמיתיים, השורשיים, הטבעיים שיש בעולם הזה, דרך האהבה שיש בעולם הזה.